ברוכים הבאים לספיישל רואו פוד לשבועות. נתחיל עכשיו עם סרטון ראשון, נכין סלט לשבועות בסגנון וולדורף. הכנת המתכון מתחילה במדיטציה קלה של גילעון הדובדבנים, לחתוך אותם לחצי, לסובב ולהוציא את הגרעין. בחרתי דווקא את הדובדבנים הוורדרדים האלה ולא את הדובדבנים הבורדו, כדי שזה לא ישנה את הצבע של המנה. אתם יכולים להשתמש גם בענבים. להכנת הרוטב אנחנו צריכים בלנדר. אז לתוך הבלנדר אנחנו נתחיל בהכנסה של השקדים. יש לי כאן חצי כוס של שקדים, השרתי וקילפתי, לא התעצלתי, אז אני מכניסה לתוך הבלנדר חצי כוס שקדים. מיץ מחצי לימון או מלימון שלם, תלוי כמה אתם אוהבים את הרוטב שלכם חמוץ. חצי תמר או תמר שלם. נוסיף גם טימין טרי. ריח מצוין. ודבר אחרון, בערך חצי כוס מים. טוב, הרוטב המושלם שלנו מוכן. אם לא רוצים להשתמש בו מיד, אז אפשר להעביר אותו לאיזושהי צנצנת שסגורה היטב. הוא יכול להישמר לכם בצנצנת יום או יומיים. אפשר להכין את הרוטב הזה גם מאגוזי מקדמיה ולפצח אותם. הכי פשוט לקחת פטיש ולתת להם בראש. זה אם רוצים אגוזי מקדמיה או לקנות אותם מפוצחים. בואו נרכיב את המנה. דובדבנים, ריבועים של תפוחים, סלרי ואגוזים, כל אלה נכנסים לתוך הסלט שלנו, פשוט גן עדן עלי אדמות. יאללה, מני טיים, מני טיים, מני טיים, מני טיים. זה שבועות, זה שבועות. סלט ביקורים עם הכל טוב של הארץ שלנו, השקדים המושלמים שיש לנו בארץ, הדובדבנים הנדירים, התפוחים הטעימים, אז כמה טוב יש לנו. על מצע של חסה זה יהיה פשוט מושלם. ובמקום הראשון, חסה, כפרה עלייך. סלט שבועות בסגנון מולדורף שלנו מוכן. רוצים להיות הראשונים לצפות בסרטון השני בסדרת ספיישל רואו פוד לשבועות? תעשו לייק לעמוד דפנה המון בריאות טבעית בפייסבוק, תעשו לייק לסרטון ביוטיוב, או ירשמו לניוזלטר שלנו. כל הכישורים נמצאים מטה. עד כאן, מצפה לפגוש אתכם במתכון הבא לשבועות. יאללה ביי!